אוניברסיטת בר אילן, המחלקה לניהול, המסלול לניהול טכנולוגיה, מזמין אתכם היום ללמוד את המחר. שמי דוקטור חנן מעוז, ואני חבר סגל במחלקה לניהול, ואני מזמין אתכם לפתוח עתיד עם ניהול טכנולוגיה. לפתוח מיומנויות, לבנות מיומנויות, ולפתוח לכם קריירה חדשה. מה זה ניהול טכנולוגיה? ניהול טכנולוגיה הוא מסלול אקדמי שמלמד לשלב טכנולוגיות מידע ודיגיטל ולנהל אותם בכל ההיבטים הארגוניים. בין אם זה ארגונים גדולים או מארגוני סטארט-אפ. מדובר בניהול משאבים, בניהול תהליכים עסקיים, בניהול כוח אדם, והכל להצלחת הארגון. זה יכול לכלול פיתוח מערכות חדשות, יישומי מובייל, יישומי ווב, בינה מלאכותית. את כל ההתמחות ואת כל הכישורים הנדרשים כדי ללמד אתכם לעצב ולפתח מערכות במחשוב ענן, תוך כדי הבנה בניהול פרויקטים, בניהול מוצרים, וכדי שתפתחו לעצמכם קריירה חדשה בתחום של ניהול טכנולוגיה. איזה קריירה אתם יכולים לפתוח לעצמכם? בחרנו 3 מרחבים ואיתרנו 3 מרחבים בשוק הישראלי ובשוק העולמי. המרחב הראשון נקרא ניתוח נתונים או Data Analysis. יש לכם שפע של אפשרויות קריירה. המרחב השני הוא Application Development או פיתוח יישומים ומערכות, וגם שם יש מקצועות רבים שאתם יכולים לבחור בהם. המרחב השלישי, לאלה מכם שאוהבים טכנולוגיה, אבל לא ממש רוצים להתמחות בטכנולוגיה, והניהול יותר קורא להם, אנחנו מציעים לפתח מקצוע וקריירה בתחום שנקרא Technology Business Management, שזה ניהול התחומים הטכנולוגיים. בצד או במרחב הראשון של ניתוח נתונים, אתם יכולים להיות מנתחי נתונים, מנתחי מערכות, מנתחי מערכות בינה עסקית, מפתחי בינה עסקית, ואף להגיע לניהול אבטחת מידע ואבטחת מערכות בארגונים. בתחום השני, שהוא תחום של System ו-Application Development, תוכלו להיות מפתחים בשלל שפות, לפתח מוצרים, גם מוצרים דיגיטליים, לנהל פרויקטים, ולהיות במצב שבו אתם צועדים ומצעידים את הארגון שלכם עם היישומים בחזית הטכנולוגיה. תוכלו לעסוק באבטחת מידע, בניהול רשתות, בהבנת מחשוב ענן, וגם בניהול אבטחת מידע. בתחום השלישי, לאלה מכם כאמור שרוצים להיות יותר מנהלים, נלמד אתכם לנהל מוצרים טכנולוגיים, לנהל פרויקטים טכנולוגיים, כי פרויקטים טכנולוגיים לא דומים, באמת, לא דומים לפרויקטים בתחום הבנייה או בסקטור החקלאות או בכלל בסקטורים אחרים. לעסוק ביזמות, להבין יוזמה ולהיות יזמים של סטארט-אפים, ואפילו חלקכם יסלול לעצמו את הנתיב להיות סמנכ"לים לטכנולוגיה בכירים בארגון, CIO, CTO ו-CDO שהם סמנכ"לי מערכות מידע, טכנולוגיות מידע ונתונים. אני רוצה להגיד לכם שהשוק עובד למענכם. הנהר של השוק הטכנולוגי הוא כרגע קוצף וגועש וזה עובד לטובתכם. הרשות לחדשנות בשנת 2021 אמרה שבעשור הקרוב, עד 2030, קצב גידול השוק יהיה ב-25%. זאת אומרת, יותר גדול משבהיום. וזה אומר ששפע של משרות יעמוד בעשור הקרוב, אתם כבר תהיו בוגרים ותוכלו להשתלב במשרה ראשונה, שנייה או אפילו שלישית. ולצד זה, חברות חיצוניות, גלובליות, רוצות לפתוח את מרכז הפיתוח שלהם פה בישראל, ואת מרכז העסקים שלהם פה בישראל. ומה המשמעות? שבוגרים מצוינים ומוצלחים מהאוניברסיטאות יוכלו להשתלב בליבת המו"פ והגלובליות שמתפתחת בישראל. וזה עובד לטובתכם. ואנחנו התאמנו את המסלול בניהול טכנולוגיה בדיוק לצורכי המחר. בשנה הראשונה והמחצית של השנה השנייה, אנחנו מניחים עבורכם ידע אקדמי ומדעי מאוד מאוד יסודי. תלמדו את תשתית הידע שלכם בתחומים של טכנולוגיות מידע ודיגיטל, ועל כך תוכלו לבנות אחד משני מסלולים. המסלול הכחול, שיסייע לכם להתמחות במקצועות טכנולוגיים כליבה מרכזית שלכם, וזה עבור סטודנטים וסטודנטיות שרואים בטכנולוגיה חזות הכל, וזה מצוין. לצד זה, סטודנטים וסטודנטיות שאוהבות יותר ניהול, ורואות את הניהול הטכנולוגי כחזות הכל, יוכלו להתמחות בכך כליבה מרכזית.
מסלול כחול או מסלול ירוק, שניהם בכל מקרה נשענים על כשנה וחצי של תשתית ידע מאוד רחבה, מדעית ואקדמית. ולמה זה? משום שאנחנו רוצים לפתח אתכם לפרופיל המנהל או המנהלת הטכנולוגית, כמו שציינתי, להיות סמנכ"לים של טכנולוגיה בכירים בכל 700 הארגונים הגדולים במשק, או בחברות סטארט-אפ. ולשם כך אתם חייבים להבין מחשוב ענן, כי זה העתיד, להבין מובייל וסושיאל, כי זה ההווה וגם העתיד, ולהבין טרנספורמציה דיגיטלית, משום שאחת המשימות שלכם בעשור הקרוב, זה בכל הארגונים שאתם תשתלבו בהם, זה לקחת עקב בצד אגודל את הארגונים, ולעשות להם את הטרנספורמציה הזאת מהעבר ומההווה, אל העתיד הדיגיטלי של בינה מלאכותית, של מחשוב ענן, של קוד פתוח ודברים טובים אחרים. ולכן אתם צריכים להבין בניהול מערך טכנולוגי ארגוני. אתם צריכים לדעת פיתוח מערכות ויישומים. אתם צריכים להיות מיומנים בניהול פרויקטים טכנולוגיים. וכמובן להבין את העתיד הקרוב, שזה בינה מלאכותית, artificial intelligence, ובינה מלאכותית יוצרת, generative artificial intelligence, שלמעשה נכנס לחיינו, ואנחנו מנסים להבין כיצד זה יעצב מחדש את סביבת העבודה הארגונית. כל תוכנית הלימודים שלנו במסלול טכנולוגיה בנויה על העובדה ש60% אנחנו מספקים לכם ידע. ידע בחזית הטכנולוגיה, ידע בחזית הניהול. אבל לצד זה, על זה, אנחנו בונים פרקטיקה, חלק מעשי, שמנסה לחקות בהצלחה את כל התרגילים וההתנסויות והפרויקטים שהחברות בחוץ, החברות המעשיות בחוץ, מצפות מכם, ידרשו מכם, והיו רוצות לראות את המיומנויות הזאת בכם. לצד זה, כ10% מהלימוד עוסק במיומנויות רכות, כמו עבודת צוות, המנהיגות האישית שלכם, היכולת שלכם להתמודד עם משברים, היכולת שלכם לפתור בעיות. יחד, התשתית של הידע, יחד עם הפרקטיקום, יחד עם המיומנויות הרכות, מכשירות אתכם להשתלב בקריירה. הן בחברות הזנק או בארגונים גדולים במשק, הן בצד הניהולי, שיווק, טכנולוגיה, עסקים, או בצד הטכנולוגי, ניהול מוצרים וטכנולוגיה. אז מה אנחנו לומדים בשנה השנייה? השנה השנייה היא השנה היותר תכליתית. כי בשנה הראשונה הנחנו את השכבה האקדמית והמדעית, ואתם יותר חסונים. עכשיו, בשנה השנייה זה הזמן ללמד מחשוב ענן, תקשורת ורשתות, מסדי נתונים, ואין מה להיבהל אם אתם לא יודעים לפתח בפייתון. אתם תדעו מה זה מחשוב ענן, אתם תדעו מה זה שפות תוכנה, אתם תבינו מה זה בינה מלאכותית, ואתם תבנו יישומים בבינה מלאכותית. לצד זה, נחשוף אתכם למה זה לעצב מוצר, מה זה לנהל מוצר, ואיך נראה פרויקט טכנולוגי. כל הדברים האלה ביחד נעשים בשנה שנייה, והביאו אותנו בצורה חדשנית להציע פעם ראשונה בישראל מיני מסלולי התמחויות. כל סטודנט וסטודנטית אצלנו בניהול טכנולוגיה יוכל בשנה השנייה לטעום התמחויות בשלל צבעים או בשלל טעמים. התמחות ירוקה משמעותו שהסטודנט רוצה או הסטודנטית רוצה להתמחות בסייבר, כי זה הכי מעניין אותה. ההתמחות הכחולה להתמחות בכלים למנהלים. ההתמחות הכתומה להתמחות בכלי ניתוח. ההתמחות הצהובה בניתוח נתונים ובדאטה אנליסיס. ההתמחות התכולה היא לאלה מכם שרוצים לעסוק בבינה מלאכותית או בבינה מלאכותית יוצרת. ולבסוף המיני התמחות הירוקה לאלה מכם שמחשוב ענן מדגדג להם, רשתות, מחשבים, ביג דאטה והעומק הטכנולוגי הוא זה שקוסם להם. מיני התמחויות פעם ראשונה בישראל במסלול לניהול טכנולוגיה. ואז אנחנו מגיעים לשנה השלישית, ששם אנחנו בעשה מעמיקים את היכולות הניהוליות שלכם בשלל תחומים. אני רוצה כרגע לגעת בצד של יזמות, יוזמה וחברות הזנק. שנה תמימה, בשנה ג', במשך שנה תמימה, אנחנו מלמדים אתכם לפתח את הסטארט-אפ שלכם. אתם לומדים רעיונות טכנולוגית, אתם יולדים את המוצר, אתם מקימים את הסטארט-אפ, אתם לומדים תכנון עסקי באמצעות Lean Canvas, אתם מפתחים את המוצר החיוני, Minimal Viable Product, אתם יוצאים לשוק, Go to Market, אתם פוגשים משקיעים בתום הקורס.
דרך הקורס הטכנולוגי השנתי, אנחנו מלמדים אתכם את כל ההיבטים המשפטיים בניהול, בניהול טכנולוגיה, בשמירה על הפרטיות, ברגולציה. הכל נכנס בקורס הזה, ולמעשה אנחנו מעבירים אתכם 12 תחנות שנלמדו בקפידה מתוך הרבה מאוד תצפיות על השוק הישראלי, הסיליקון ואלי הישראלי, וההבנה מה הסטארט-אפים בישראל מחפשים. רק 50% מהסטארט-אפים מעסיקים מהנדסים. מה כל שאר ה-50% האחרים? לשם אנחנו רוצים להיכנס ושם אנחנו רוצים להשתלב. הנה חוויה קצרה מניהול יזמות טכנולוגית והקמת חברת סטארט-אפ במסלול לטכנולוגיה. החוויה היא של המשתמשים, והחוויה היא מגיעה עד לכיתת הלימוד. הבמה בכיתת הלימוד היא שלכם, אתם מציגים, אתם יוצרים, אתם עושים את זה בסביבה לא פורמלית, ואתם מקימים לעצמכם מיני חלום תוך המסלול האקדמי. אוניברסיטת בר אילן, המחלקה לניהול, המסלול לניהול טכנולוגיה, מזמין אתכם להשתתף בהצלחה.